אוי מלא, השם ישמור, איזה טעים. גבירותיי ורבותיי, אלו התמרים הממולאים הכי משוגעים שהכנתי עד היום. מתכון, עכשיו, זה היום הכנתי לכם את המתכון הכי מנחם שיש, כדי לנסות להוריד לכם את הפאניקה שיש בחוץ. והמתכון הוא תמר מג'ול ממולא באגוזלוס קצוצים, חמד מותנים, מצופה בשוקולד לבן. אתם יודעים כמה פעמים אני חושב אם להעלות סרטונים של מתכונים או לא? בגלל המצב שקורה בחוץ, ואני אגיד לכם את האמת שגם בכלל לא היה לי חשק בשבועיים האחרונים לצלם שום דבר. עד שהתעשתתי על עצמי, והחלטתי לצלם את זה עבורכם. אני יודע שרובכם עכשיו גוללים ורואים סרטונים היומיים שרק מכניסים את הבן אדם לפאניקה וחרדה. אז אני כאן כדי לשבור קצת את השגרה. קצת אסקפיזם מהמצב. אז כמו שראיתם, גילנתי את התמרים, שטפתי אותם היטב, קצצתי את האגוזי לוז והרבבתי אותם עם 3 כפות של חמת בוטנים. לאחר שמילאתי את כל התמרים וסידרתי אותם יפה, הגיע הזמן לזגג אותם עם השוקולד הלבן שהמסתי אותו במיקרו עם 2 כפיות של שמן קוקוס. מיד אחרי זה אני מקשד אותו בפיסטוקים קצוצים, קוקוס ועלי ורדים. זו הייתה הבחירה שלי, אבל באמת שכל אחד יכול לעשות עם מה שהוא רוצה. תראו איזה יופי, רק מלהסתכל על זה, אין. נותן לזה מעט לנוח במקרר, ועכשיו הזמן לטעום. לשם כך אני צריך לשבת. מה נבחר? זה. תראו איזה יופי. וואו.